איתנו עכשיו חברת הכנסת שלי יחימוביץ', המחנה הציוני, שלום לך. שלום ברדוגו וירון. התיאור האתני של הניסוח של ראש הממשלה בעניין ההתיישבות ביהודה ושומרון, אומר נתניהו את מה שהוא חושב, אנשים שהיועצים שלו אומרים, זה מה שאנחנו חושבים, מה שאנחנו מאמינים בו, מה לא בסדר בזה? מה לא בסדר? שזה סרטון תלוש, הזוי. שם עוד טריז בינינו ובין הממשל האמריקני. ואתה יודע, נגזר עלינו לרוע מזלנו שבקמפיינים של בחירות ראש הממשלה מאבד כל רסן ועושה דברים שגם מזיקים למדינה. אבל למען השם, אנחנו לא בקמפיין בחירות. שלטונו לצערי נראה יציב. יש לו עוד הרבה זמן למעשים כל כך פוגענים, כל כך לא מתוכננים. שמעתי, ברדוגו, שמעתי את הפרשנות שלך בהתחלה. הלוואי, הלוואי, והייתי יכולה לייחס לראש הממשלה בסרטון האומלל הזה, כוונה תחילה, ידיעות שאנחנו לא יודעים, איזושהי אסטרטגיה מתוחכמת. אין שום תחכום בסרטון הזה, זה סרטון פאניקה, כתוצאה מהסקרים, וזו שליפה שמראה את היחסים שלנו מארצות הברית, בעודנו אוכלים את פירות הבריאות. למה חושב שזה פאניקה? למה חברת הכנסת יחימוביץ', למה חברת... ברדוגו שנייה, אני רק רוצה להשלם את המשפט. אתה יודע, עכשיו אנחנו בעיצומון של דיוני התקציב וביטחון, אני חברה בוועדת חוץ וביטחון וגם בוועדת התקציב. אנחנו כרגע, בימים אלה, אוכלים את פירות הביושים של התבשיל שהקדיח ראש הממשלה בנימין נתניהו בתקציב ביטחון שהוא נמוך בכמה מיליארדים ממה שיכול היה להיות בגלל... חימום, קירור ועלתת היחסים בין נתניהו ובין הממשל האמריקני. אז בעודנו אוכלים את צרות הביושים האלה, בעודנו נאלצים לנהל דיונים על תקציב ביטחון שהוא קטן ממה שהיה צריך להיות וממה שהובטח וממה שהוא עצמו נשמח עליו, הוא בא ושופך עוד שמן למדורה. זה חוסר אחריות, זה הכל. אז אני רוצה, חברת הכנסת יחימוביץ', אחרי שנתת את כל התיאור הזה על מערכת היחסים שלנו עם ארצות הברית, אני רוצה לקחת אותך לעצם העניין. למה לא לשים על השולחן ויכוח לגיטימי, האם גירוש יהודים או פינוי התנחלויות, או איך שלא נגדיר את זה, אפילו בהסדר מדיני שלם, יש פה ויכוח ביניכם, בין אנשי השמאל לבין אנשי נתניהו, למה לקחת את זה לארצות הברית, להרעת היחסים, כן כאלה, לא כאלה? בוא נדון על העניין עצמו. מה הבעיה עם המשפט של תיאור אתני במנותק מהיחסים עם ארצות הברית? אנחנו לא נמצאים בקבוצה בצופים שמנהלת דיונים עקרוניים על סוגיה כזו או אחרת בשביל הספורט הקבוצתי. ראש הממשלה לא מופיע באיזו קתדרה כאקדמאי מנותק. הוא ראש הממשלה של מדינת ישראל. כל מילה שלו מושמעת במגפון גדול מאוד. אבל הוא גם ראש מפלגה שמתמודד, הוא גם ראש מפלגה שמתמודד איתכם ערכית ורעיונית, ואולי זה באמת ויכוח ערכי ורעיוני על המושג הזה בכלל. אז אני חושבת שלא מדובר בוויכוח ערכי ורעיוני הפעם. לא שאני לא מייחסת אידיאולוגיה לראש הממשלה. ראש הממשלה הוא איש ימין, אני חוזרת ואומרת את זה. אני בטוחה שיש לו גם מניעים אידיאולוגיים בהתנהלותו, אבל כאן אין אפילו שמץ ושבריר של עניין אידיאולוגי, או של משהו שממש ממש דחוף עכשיו לשים על השולחן את הדיון בין שמאל וימין. ולראיה, קיבלת גם יד ריקושט בדמות גינוי מאוד קשה של הממשל האמריקני. אותו ממשל, ואולי זה כן מחזק, ששם על השולחן את מתווה קלינטון, שמכיר בגושי ההתיישבות כחלק ממדינת ישראל. אז מה עושה ראש הממשלה? משיג לאחור גם את ההכרה האמריקנית בכך שפתרון שתי המדינות כולל בתוכו את גושי ההתיישבות, הרי אפילו לשיטתו הוא גורם נזק. לא עוד דבר, חשבתי שראש הממשלה הוא בעד פתרון שתי המדינות. הוא אמר את זה במוקטיז. אז מה קרה? לא, זה לא שולל. גם עברו דברים מאז גם. לא, זה לא שולל את זה גם כן. הנושא הזה של התיאור אתני לא שולל את העניין של שתי מדינות. שתי מדינות שירו שם חלק מהאנשים. הוא יכול להשאיר שם בגושי ההתנחלויות, הוא יכול להשאיר שם אנשים. זה דווקא לא שולל את זה. אבל אני רוצה לשאול אותך כחברת ועדת חוץ וביטחון, את ממש בטוחה שממשל אובמה בשילי הכהונה שלו לא מכין איזה משהו שהם חושבים שהוא נכון, אבל הוא יכול להיות רע למדינת ישראל, נגיד איזשהו וטו במועצת הביטחון, או איזושהי הכרזה כזו או אחרת שעלולה לסבך אותנו, ואת שוללת את זה מכל וכל?
קודם כל אני לא בטוחה, אני לא יושבת בתוך ראשו של הנשיא אובמה, ואני בטוחה שגם נתניהו לא יושב בתוך ראשו של אובמה, ועל אחת כמה וכמה, אם חס וחלילה יש סכנה כזאת, ואנחנו באמת מגיעים להרעה כל כך חמורה ביחסים עם בעלת בריתנו הכה חשובה וידידתנו, ארצות הברית, אז על אחת כמה וכמה נדרשת מראש הממשלה נתינות, וזה לא הזמן לעלות לדיון נושא עקרוני עם, עם השם חסר התקדים טיהור אתני. הרי היא הנותנת, כבר ראינו את העוז והקצף והיעדר המעצורים שהפיינו את אותה נסיעה לקונגרס מאחורי גבו של הממשל האמריקני ועל הפור ועל חמתו, ואיזה תוצאות היא הביאה לנו בכך שסולקנו לחלוטין. ראש הממשלה אומר שהביאה תוצאות טובות, הוא מרוצה מהתוצאות לאורך הזמן. אני לא מבינה איך זה עומד ביחד. למה? בינתיים האיראנים מפירים חדשות לבקרים, כולל על ידי האמריקנים, כולל על ידי האירופאים, האיראנים מפירים את ההסכם שעליו הם חתמו, ואת יודעת, בעניין הזה אין אמת מוחלטת שהאמריקאים אמרו שהם הצליחו להביא לפתרון מוחלט בעניין הזה, או להסכם שמרגיע. גם הם יודעים שיש הפרות. אני לא אכנס איתך להסכם איראן ויתרונותיו וחסרונותיו, זה נושא בפני עצמו. אני כן אומר לך בוודאות מוחלטת שהתנהגותו של ראש הממשלה גרמה לזה שאנחנו סולקנו לחלוטין, לא רק מאיזשהו קשר לאותו מסע ומתן, אלא גם מעדכון, וגם הודענו מהפיצוי שיכולנו לקבל בגין ההסכם הזה, לו ראש הממשלה נתניהו היה מתנהל באחריות לאומית. חברת הכנסת יחימוביץ, בואי, שערי איתנו בבקשה, כן, שערי איתנו בבקשה, אנחנו רוצים לעוד נושאים, אבל יש לנו פשוט עדכון, תוך כדי קוראים דברים בניו יורק, האם אכן הילרי קלינטון התעלפה תוך כדי הטקס בגראונד זירו, שיר הנאות. אז כן, יש אכן דיווחים שקלינטון במהלך הטקס חשה ברע, וכאשר היא צעדה לכיוון הרכב כדי להתפנות מהטקס, היא התעלפה. יש, הידיעה הזו מופיעה בפוקס ניוז, כרגע לא כל כך ברשתות גדולות אחרות, הם מתבססים שם על ידי ראייה, מפורסמות עוד תמונות שלה שהיא נראית קצת חלשה, אבל את ההתעלפות ממש לא כל כך חוזרים עליה. אבל בטוח שהיא יצאה באמצע הטקס. מהטקס היא יצאה. אם אכן מדובר בהתעלפות, זאת תהיה תפנית בבחירות, זאת תפנית בדמות של קלינטון, אבל כן, הדיווחים כרגע היא שקלינטון חשה ברע במהלך הטקס לציון פיגוע התאומים, וכאשר היא באה לצאת, היא התעלפה, אנשי הצוות שלה נאלצו לעזור לה, להכניס אותה למכונים שפינתה. כמובן, מאחלים לבריאות שלי חימוביץ, יש לזה הרבה משמעות אם זה נכון. קודם כל אני כמובן מאחלת לבריאות שלמה, ואני לא פרשנית של הבחירות בארצות הברית, אני פוליטיקאית ישראלית ואני נמנעת מכל וכל מלהתערב. לא, פה זה עניין בריאותי אנושי. לא, עניין אנושי בריאותי מעבר. לעניין הבריאותי והאנושי אני מאחלת לבריאות שלמה וחיים ארוכים. לעניין הקמפיין אני לחלוטין לא אתערב בקמפיינים פוליטיים פנימיים שמתרחשים בארצות הברית, ואני גם מצפה, אם אני פוליטיקאית באופוזיציה נמנעת מלעשות זאת, על אחת כמה וכמה אני מצפה זאת מראש הממשלה. אז תכף נרחיב על זה. חברת הכנסת יחימוביץ, 32 מיליון שקלים לקח מנכ״ל קיל בארבע שנים שהוא היה מנכ״ל פה, והמניה ירדה בתקופה הזו במקביל ב-66%. לקח בשכר, רק שנבין. כן, כן, קיבל. קיבל שכר או תגמולים, 32 מיליון שקלים בארבע שנים, קשה לי לעשות את החשבון, אפילו שאני יודע לעשות חשבון, והמניה צנחה ב-66% במקביל. טוב, זה מטורף. באמת, זה רק אחת הזוויות של השכר הפרוע של מנהלים בחברות הציבוריות שנסחרות בבורסה ומשחקות בכסף שלנו, והכסף שלנו נמצא בהן. חוסר הקשר בין הביצועים לבין השכר המטורף. זה דבר שהוא בלתי נתפס, אבל זה רק אחד הדברים. בימים אלה נמצא בדיון בבג"ץ חוק שכר בכירים, שהוא שם איזושהי נורמליזציה והיגיון ושפיות בשכר הבכירים בחברות הפיננסיות, בנקים וחברות ביטוח. לשמחתי, השופטים כבר הודיעו ממש בתחילת הדיון שהיה בשבוע שעבר, הם אמרו מיד בהתחלה שאין להם שום כוונה להיכנס למהות החוק או לשנות אותו, וכל הדיון מעתה יסוב סביב הוראות המעבר. ואין פרישה עצומה מהבנקים, אנחנו לא מכירים את המאות שהמפקחת גברת בר אמרה, שיהיו פרישה המונית. אולי מחכים להחלטה של בג"ץ. חיכו? לא, אבל אמרו שם בבית המשפט שרק עשרות אולי, לא מאות.
אני חושבת שהמכתב ששלחה המפקחת על הבנקים, דוקטור חדווה בר, לאבי ליכט, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, ובו היא מטריעה מפני המאות שימלטו מהמערכת הבנקאית והזעזוע שזה יגרום, הוא מכתב חסר אחריות ושערורייתי, ובעיקר הוא מאכזב מאוד, כי יש בו ליקוי קשה בעובדות. בדיון בבגץ, השופטים דחקו בנציגי חברות הביטוח והבנקים להגיד בכמה אנשים מדובר, תגידו לנו בכמה אנשים מדובר, ואז בסוף ככה מיני הווי הם אמרו, יצא שמדובר בכמה עשרות. אז אני שואלת את עצמי, המפקחת על הבנקים חותמת על מסמך שבו היא מזהירה מפני בריחה של מאות, והנה כבר עכשיו הזעזוע הגדול במערכת, הנה האדם הבכיר ביותר במערכת הבנקאית, מנכ"ל הבנק הגדול ביותר, בנק הפועלים, ציון קינן, הודיע שהוא פורש כנראה בגלל חוק שכר בכירים. אתם שמעתם שהאדמה רועדת איפשהו? הייתה בעיה בלמצוא לו מחליף ראוי? גם אם מנכ"ל חיל היה מקבל 10 מיליון שקלים בארבע שנים, לא היה קורה כלום. נכון. נסיים בדברים האלה, כי אנחנו רוצים לרוץ הלאה לחדשות. שלי יחימוביץ', חברת הכנסת, תודה רבה. תודה רבה, שלום, שלום.